שרביט ברוך, שהייתה עד לתום שירותה בצבא, הרבה שנים בפרקליטות הצבאית הראשית, ובתפקידה האחרון הייתה ראש מחלקת הדין הבינלאומי. אז אני מתכבד להזמין את פנינה, שתנהל, או כבר לידי, שתנהל את המושב הזה. פנינה, בבקשה. שלום, אחר צהריים טובים. בהסכם הקואליציוני שנחתם לאחרונה יש התייחסות נרחבת לסוגיית השוויון בנטל. ההסכם קובע מתווה שעובר בימים אלה עיבוד במסגרת ועדת שרים, אשר מתחיל במילים אלה, ואני מצטטת: בימי תקומתה של מדינת ישראל, מתוך חורבות הגלות ועשן הכבשנים, נולדה מחדש הריבונות היהודית בארץ ישראל. אך לא רק היא קמה לתחייה, גם עולם התורה החל להשתקם מהריסותיו. בהמשך, קימום הריבונות ופריחת הלמדנות, המדינה והתורה, שני אלו הם ההישג הכפול של ההיסטוריה הישראלית החדשה. ואולם עד כה התקיימו שני אלו כקווים מקבילים שלא נפגשים. בסוף ההקדמה נאמר, השעה קורית. החברה הישראלית בשלה לצעד הנוסף, קירוב שני ההישגים הגדולים הללו זה לזה. חיבור העולם התורני למרחב הריבוני. שירות המדינה ומוסדותיה לצד העמקה במקורות ההשראה שלה, שירות צבאי ואזרחי לצד לימוד תורה, יביאו להתחזקות, להתעצמות ולהתלכדות החברה הישראלית. מתוך הערכה וכבוד הדדי וציפייה משותפת לעתיד טוב יותר ושלם יותר. עד כאן. דברים אלה מבהירים שאנו עוסקים כאן בסוגיה עקרונית ומהותית לדמותה של החברה הישראלית בעתיד. לא בכדי נקבע נושא זה כראוי למושב בכנס השנתי של המכון העוסק בביטחון הלאומי של ישראל. דברים אלו גם חושפים את המתח הבסיסי שביסוד נושא מושב זה. המתח בין תפיסות שיסודותיהן בדת ובמסורת, שהן ליבת החברה החרדית, לבין תפיסות ליברליות ודמוקרטיות שעליהן מושתתת מדינת ישראל. האתגר של הגישור בין אלה הוא האתגר האמיתי. שאלה ראשונה שעולה בהקשר זה נוגעת לסוגיית הריבונות, ולהבטחה כי מקור הסמכות של כל חייל תהיה ממשלת ישראל ולא מקורות סמכות תורניים. בעיה זו מתעוררת כבר היום בקרב חלק מהמשרתים, אך גיוס החרדים צפוי לחדד אותה ולהגביר את האתגר האמור. שאלה שנייה נוגעת למתח הפוטנציאלי בין תפיסות מסורתיות המאפיינות את העולם החרדי לערכים שבבסיס הדמוקרטיה הישראלית ובראשם עקרון השוויון. בהקשר זה חיוני להבטיח שגיוס החרדים לצה"ל, שצריך וראוי שיעשה תוך התחשבות בצרכיה הייחודיים של אוכלוסייה זו, לא יעשה במחיר של פגיעה באוכלוסייה אחרת, ואני מתכוונת לאוכלוסיית הנשים. בתור קצינה בכירה לשעבר, צפיתי בסיפוק במהלך 20 שנות שירות בהתקדמות של היחס לנשים בצה"ל. פתיחת עוד תפקידים ומסלולי קידום, הגדלת האפשרות לשירות משמעותי של נשים והטמעת יחס מכבד לנשים. עדיין יש מה לשפר ולקדם, אך המגמה היא חיובית. אסור שגיוס החרדים יוביל להדרה של נשים או לפגיעה במעמדן ובקידומן בצה"ל ובמדינה כולה. בפרט בהמשך לתהליכים מדאיגים שכבר מצויים היום בצבא במפשק בין חיילים מהמגזר הדתי-לאומי לחיילות וקצינות. כאשר מתייחסים לנשים כמקור הבעיה, בפרט כשמדברים על כך שהן מעוררות את היצר, וזהו נוסח הדברים, יש בכך פגיעה קשה בכבודן של הנשים ובזכותן ליחס מכבד ושווה. זהו מחיר שאסור לשלם. עניין זה הוא אינטרס של כל חלקי החברה הישראלית, לפחות של אלה שמאמינים בערכים דמוקרטיים וליברליים, גם של הגברים, ולאו דווקא של אלה שהם אבות, אחים או בני זוג של נשים שמשרתות בצה"ל. כל הנושאים המעניינים האלה ואחרים לובנו ממושכות בצוות שהתכנס תחת שרביטו של תת-אלוף מיל מאיר אלרן, שניהל את הצוות ביד רמה. הצוות כלל נציגים ששיקפו דעות שונות וזרמים שונים בחברה הישראלית, אתם יכולים לראות פה את הרשימה, היו שם חילוניים גמורים, מסורתיים, דתיים לאומיים, חוזרים בתשובה, חרדים ואפילו אישה. הצוות גם הסתייע בגורמים מצה"ל. ההרכב הייחודי הזה אפשר לבחון את הנושא מנקודות מבט שונות ולנסות להבין את האינטרסים והחששות של החלקים השונים בציבור, כולל את נקודת המבט של צה"ל ואת זו של החרדים.
מטבע הדברים התקלו במהלך הדברים המעמיקים חילוקי דעות רציניים, המשקפים דעות שונות ולעיתים אפילו מנוגדות. ועם זאת, הדיונים התאפיינו במידה רבה של סובלנות והקשבה. על אף כל חילוקי הדעות, הכיוון שמאיר מיד יציג, משקף במידה רבה את דעתם של רוב החברים ומשמש בסיס נאות לחשיבה נוספת. מבחינתי האישית הייתה זו התנסות מרתקת ומפגש עם גורמים ודעות שלא הכרתי. הלקח העיקרי שלי הוא שבנושא מורכב זה, על מנת שהדברים יצליחו להתממש בפועל, אין תחליף לשיח. זה לא קל, לא בטוח שתהיינה הסכמות, אבל חשוב לקיים שיח כזה, או לפחות לנסות. אני מעבירה עכשיו את רשות הדיבור לתת אלוף מיל מאיר רן.